רק היום, בערוץ הקניות, משחק הקופסה הבלעדי של משפחת החשמונאים. וואו! המסע המדהים שלכם יעבור בשלושה מקומות סופר דופר מרכזיים בממלכת החשמונאים ובחייו של יהודה המכבי, העיר המקראית מודיעין, המבצר הסלובקי החקרא, וכמובן הכותל המערבי. תתכוננו לחוות ולרכוש מגוון חוויות מציפות חושים כמו טיהור בית המקדש, רוץ המרד והמצור על החקרא. אמייזי, את הכסף בטיול תרוויחו על ידי מענה על שאלות טריוויה מאתגרות בנושא משפחת החשמונאים וביצוע משימות מיוחדות. אני לא מאמין. וכן חברים, אתם שומעים נכון, כל הטוב הזה רק ב-59 שקלים ו-90 אגורות כמובן. 59 שקלים ו-90 אגורות. עכשיו, בערוץ הקניות.